מסכת אסתר, מאת אוריאל אופק. משנכנס אדר, מרבין בשמחה. כך כתוב בספר הלימוד, וכך גם חוזר ואומר המורה. אבל לא תמיד זה נכון. והנה, הגיע חודש אדר, ואסתר עדיין עצובה. מה קרה לאסתר? הרי נכנס אדר, ויש להרבות בשמחה. אבל אמרו בעצמכם, איך תוכל אסתר לשמוח, והיא אינה יודעת למה תתחפש בפורים? היא פשוט אינה יודעת, וזהו זה. פעמיים התחפשה למלכת אסתר. בגיל ארבע התחפשה לרקדנית, ובגיל שש ליפנית, ושוב אסתר המלכה. והשנה? השנה אין היא יודעת כלל למה להתחפש. הרי אי אפשר סתם ללבוש מסכה ותלבושת ולצאת לרחוב. ועל כן החליטה. או שתהיה לה תחפושת מיוחדת במינה, או שהיא לא תתחפש השנה כלל, וזהו זה. מי אמר שכל פורים מוכרחים להתחפש? ובכלל. כל ההתחפשות הזאת כבר נמאסה. אבל בכל זאת, יהיה כל כך חבל אם לא תתחפש. על כן עצובה אסתר, ובלילה ההוא נדדה שנתה, כמו שכתוב במגילה. חג הפורים הלך וקרב, ואסתר לא ידעה עדיין למה תתחפש. המחשבות רודפות אותה. אחות רחמנייה, אינדיאנית, טייסת חלל, ליצנית? לא. ודאי תהיינה עוד אלף בנות בתחפושות כאלה. אז מה זה שווה? אם כן, מוטב שלא תתחפש כלל. ערב פורים הגיע. כל הבנים והבנות עסוקים, עליזים, מכינים תחפושות. ורק אסתר יושבת בחדרה עצבה. השנה לא אתחפש כלל. ודי, אעשה שביתה, אמרה לעצמה. מתהלכת אסתר מקיר לקיר, קולות צחוק ושעון רעשנים עולים מן הרחוב. אסתר ניגשת לחלון ומציצה החוצה. מסכות ראשונות כבר מטיילות על המדרכה. שוטר, צוענייה, טייס חלל, ג'ירפה. פתאום שומעת אסתר כיצד נפתחת הדלת? היא מסתובבת, ולא בכוונה ניתק הווילון הקצר מן החלון, נופל על כתפיה, ועוטף אותה סביב סביב. בפתח עומדת אמא ומביטה בה. היא צוחקת אליה ואומרת בהפתעה: איזה רעיון נהדר לתחפוש את אסתי? מה? שואלת אסתר במבוכה. ובליבה היא אומרת, האם אימא צוחקת לי? האם בחרת להתחפש למגילת אסתר? שואלת אימא. הווילון יהיה ודאי תיק המגילה. רגע, מה? הווילון? מגילה? המילים מזמזמות במוחה של אסתר, ואז הבינה פתאום הכל. במקרה, לגמרי במקרה. היא מצאה את התחפושת שלה. כן, אמא, קראה אסתר בשמחה. נכון יותר, צעקה, אני אהיה מגילת אסתר. אני רוצה להיות המגילה שלי. את רוצה לעזור לי, אמא? אמא רצתה, כמובן, ויחד ישבו האם ובתה והכינו את התחפושת. לאחר שעה בערך עמדה אסתר מול המראה הגדולה. הביטה אל עבר הראי, וכמעט שלא הכירה את עצמה. היא ראתה. למחרת היום היה הרחוב מלא תחפושות עליזות, מאחשוורוש ועד הרמטכ"ל. ובין כל המסכות הללו תהילה גם מגילת אסתר. בגאווה תהילה, כי נדמה היה לה כל המסכות הרבות התחפשו במיוחד בשבילה. מה דעתכם? האם היא צדקה?